איפה תתגבשו עליי? התגבשו עליי. אפשר להתגבש עליך, אלמוג, עשית גילוח מאחורה. כמו שאני אוהב. שעיר ורטוב. У меня есть аптечки. У меня аптечки. ייכנסו לעניין וישתמשו בכמה תרופות. נייט. בלי תרופות? אתה רוצה להיכנס להביא את הילדים מהגן? אני רוצה להביא אותם ישר כמו החסידה. לא! אני חוזר אליכם. Awesome. אוקיי. עליי?